חתולים של בל ושל גיא, אני אוהב את ג'ינג'י. הוא היחיד שמגיע אליי להתלטף, הוא בוכה כמו תינוק קטן שרוצה את המוצץ. אני מלטף אותו ואני נזהר לו לגעת בפצעים שיש לו בשני צידי הראש, זה כנראה ממלחמת חתולים. אני לא ראיתי אפילו פעם אחת כשהבאתי אוכל שהוא ניגש לאוכל. כנראה שהוא מקבל אוכל בבית אחר, אבל את הליטופים הוא מקבל ממני. הנה, כמו שאתם רואים, יש פה הרבה אוכל חתולים על הרצפה. מעניין אם הוא יאכל עכשיו משהו. לא, הוא רק מריח. חתולים אחרים ישנם פה, אחד שם שוכב לו. אף אחד לא מעז לבוא אליי להתלטף. הם רוצים, אבל הם מפחדים. אין עליך ג'ינג'י. כל הכבוד.